לא, הוא חוצב את עצמו. לא חוצב את רץ. עצמו למוות. מה הוא עושה? אתה לא רואה מה הוא עושה? הוא לא עושה כלום, הוא סתם רץ. אז אני, אצלי אני רואה שכאילו הוא חוצב כאילו ויורה תוך כדי. אני רואה את זה גם ב-visual sound effect. מה? אני לא רואה אצלם אחד לך. לידי, לא רץ פה. אני אצלם לך, לא, לא תסתכל. עושה.